עוד השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. אמן. קהל קדוש, לפני שאני אתחיל את השיעור, אני חייב להתוודות בפניכם שביומיים האחרונים, שכנתי בעצם את השיעור הזה, זה היה עם הרבה, יגיד, רגשות מעורבים, הרבה אמוציות, בכלל עם כל מה שקורה במדינה ובעולם. זה אולי אחד השיעורים שאני חושב שראוי לכל יהודי, אני הראשון שישמע אותם, שהכנתי את השיעור הזה. אני בעצמי התחזקתי ממנו מאוד, מכל המקורות שמצאתי, אם זה ברחבי התלמוד, אם זה ברחבי הזוהר, כמובן שבתורה שלנו הקדושה. אני לא חושב שאנשים בכלל הערים אולי למצב שמתחולל עכשיו, שאנחנו נמצאים בנקודה שנקראת נקודת העל חזור, שיש עלינו פתיחה של אולי מכמה וכמה מהחזיתות, אם זה מתימן, מהחותים, אם זה מאיראק, אם זה איראן שמאיימים עכשיו. ומי ששם לב בזמן האחרון, במיוחד היום, אפילו מפקדים של צה"ל באיזשהו מהמקומות אמרו שהם גם רוצים לא להיפגע ולחזור הביתה למשפחה שלהם, כי מה שהולך בעזה זה פשוט סדום ועמורה בלשון המעטה. חיילים שלנו לא חוזרים הביתה, חיילים שלנו הולכים ונגיד את זה במילה הקשה ונופלים. כל יום אתה שומע 2-3, 2-3, 2-3, 4 חיילים שלא חוזרים הביתה להורים שלהם. שלשום זה היה שני שכנים, אחד ליד השני, בית ליד בית, ששבעה ועל ידה עוד שבעה של אותה משפחה, של שני חברים שגדלו ביחד. ואני שאלתי את עצמי, איך לאנשים לא נשבר הלב ששומעים את הדברים האלה? אני זוכר שאחד מגדולי הדור צעק את זה בחודש הראשון של המלחמה. אמר, אני לא יודע איך אנשים התרגלו למצב הזה. אני לא יודע איך אנשים התרגלו לסיטואציות האלה. כשאתה שומע שבתחילת המלחמה מתו מעל 1,500 אנשים, שבתוכם זה 500 חיילים, איך אנשים התרגלו למצב הזה? איך בן אדם יכול לקום אותו דבר בבוקר? איך בן אדם יכול לישון אותו דבר בערב? כבר אמרה את זה התורה, ואני אזכיר את זה במהלך השיעור. הקדוש ברוך הוא אמר את זה בפרשת כי תבוא. אם תלכו איתי בקרי, אם תגידו שכל דבר שקורה בעולם זה מקרה, אני אלך איתכם בחמת קרי, אני אראה לכם שזה לא מקרה. והוספתי שבע על חטאתכם, אני אוסיף על זה שתחשבו שזה לא מקרה מה שקורה. כל מה שקורה בעולם במיוחד לעם ישראל, כי אומרת הגמרא, כל מה שקורה בעולם זה במיוחד לעם ישראל, זה בשביל עם ישראל, שעם ישראל יתעוררו. כל מה שאתה רואה שקורה כרגע בעולם, שריפות, רעידות אדמה, צונמי פה, חשש לצונמי שם, אומרת הגמרא, זה רק בשביל דבר אחד. כל דבר שקורה בעולם זה קורה בשביל ישראל. כל דבר שקורה לנו, אין במשפחה הפרטית, אין במשפחה המורחבת, אין במשפחה יותר מזה, דע לך, לכל דבר יש סיבה. ובשיעור הזה היום, שאני אגיד שכל השיעור הזה היום, שכל כולו, לרפואתה של אביה אנה בת מרים טינה, שהקדוש ברוך הוא ירפא אותה רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא יחזיר אותה לאיתנה במהרה בימינו, ושהשם ישפיע עליה חסדים גדולים ורחמים גדולים ממעון קודשו, ושבעזרת השם ישלח רפואה שלמה לכל המשפחה, ושיזכה אותם בעזרת השם בבשורות טובות ובשמחות טובות במהרה בימינו, אמן. נגיד שגם בעזר השם כל הצילום והעריכה שהשיעור הזה אחרי זה יעבור זה לעילוי נשמת, להבדל אלפי הבדלות, לעילוי נשמת האימא מונירה בת רזלה זיכרונה לברכה והאחות יוכבת בת מונירה זיכרונה לברכה. זה מישהי שתרמה את זה בעילום שם, שהיא אמרה שהרב, מי שצריך צילום, עריכה, תן לו ממני באהבה. ואני רוצה שיהיה עוד זיכוי הרבים, שלא רק החבר'ה בשיעורים ייהנו מזה, אלא כל האנשים ברחבי הארץ והעולם, שהתורה בעזרת השם תהיה מגנה ומצלה על כל עם ישראל,
ושהשיעור הזה בעזרת השם יהיה להצלחה את כל כוחות הביטחון ולרפואה שלמה של כל הפצועים וכל החולים בעזרת השם, ושיהיה להשבת כל החטופים במהרה בימינו בריאים ושלמים בגופם, ברוחם ונפשם, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל תודה רבה שהזמנתם אותי לפה היום, ראשם של, של כל הדברים. רוצה להודות למשפחה היקרה שבאמת עושים ימים כלילות בזיכוי הרבים, אין בגלוי, אין בנסתר. באמת דניאל, שקד, רם, עדן, לירון, כולם, לא רוצה לשכוח כמובן אף אחד, אני לא אחד שבא ומזכיר את השמות, אבל כל מי שתורם, אין לה שיעור, אין לה החזקה של כל הציוד שלנו, אין לזה שהוא מפנה מהבית שלו. אני לא חושב שאולי יש איזה דונם פה שלא היינו עליו עדיין, אם זה במשפחה היקרה פה, אם זה במשפחה היקרה בבית הבא, ואם זה במשפחה הבאה בבית אחריו. ידמה מבורכת, השתבח שמולד, שבזכות זה שהקדוש ברוך הוא בא ונתן להם, אז הם באים ונותנים לו את זה בחזרה, ולא עושים הבית שלהם דברים שהם לא טובים, אלא להפך, נותנים מחלקת האלוקים שהשם בא ונתן להם. לארח פה בן פורת יוסף לא מעט אנשים, בערך כל שבועיים, כל חודש, כל שלושה שבועות אנחנו פה, שבעזרת השם, השם יתברך ישלח להם ברכה והצלחה לכל המשפחה בעזרת השם, אין המצומצמת, אין המורחבת, ושיזכה אותם תמיד בבשורות טובות, ישועות ונחמות, רפואה שלמה, בריאות איתנה להם ולכל המשפחה ולכל מי שהגיע לפה בעזרת השם, שיהיה לכולם תמיד בשורות טובות, אהבה ואחווה, אמן ואמן. קהל קדוש, אני הולך אולי לדבר על הנושא, לעניות דעתי, שהוא הכי מבוקש בדור שלנו. נושא שלא התעמקתי בו אולי בשלושה, ארבעה חודשים האחרונים, אבל אני חושב לעניות דעתי שגם הצדיקים הכי הכי גדולים צריכים את זה, גם האנשים פשוטי העם, האנשים הרגילים, גם המסורתיים, גם להבדיל מזה, גם הפחות מסורתיים, גם הלא שומרי תורה ומצוות, אנחנו נראה את זה במהלך השיעור, גם האנשים האלה כולם צריכים את הדבר הזה. בשבועות ובימים האחרונים ובכלל בכל השנה האחרונה אני שומע אנשים שעוברים ניסיונות לא פשוטים בכלל בכל הרבדים, ניסיונות קשים ומרים מהמשפחה ומחוצה לה, מהחברים הקרובים, מהמשפחה הקרובה, מהחבר'ה בעבודה, מהחבר'ה בצבא, בכלל כל מה שפקד אותנו בשנה הזאת, אם זה המלחמה, אם זה השבועים, אם זה החטופים. ואני חושב, לעניות דעתי, שאפשר לעבור את זה רק בדרך אחת, וזה בעצם הנושא של השיעור שלנו היום. אפשר לעבור את המשוכה הזאת, בכלל את העולם הזה, רק בדרך אחת, זה נקרא בדרך האמונה. בחרתי, ולא סתם, להתחיל את הדברים מדבריו הקדושים של אחד מרבותינו הראשונים שהשם שלו ידוע לכולם, רבנו בחיי בן פקודה, בעל ספר חובות הלבבות. זה ספר שזכה ללא מעט יהודים טובים שהפיצו אותו, קנו אותו, הפיצו אותו לאנשים אחרים. כך תטעם מה זה באמת עבודת הבורא. הרבה אנשים לא יודעים, הרבה אנשים באים וחושבים שזה מסתכם בכיפה, ציצית, זקן, איזה חליפה יפה, איזה כובע, ללכת לבית כנסת ביום שישי. אנשים חושבים שפה מתחיל ונגמר עבודת השם. ממש לא. וזה מפורסם וידוע לכולם, שהדבר הכי חשוב בעם ישראל, במיוחד בתקופה הזאת, זה אמונה וביטחון בהשם. בלי אמונה וביטחון, ואני אחזור על זה במהלך השיעור, בלי אמונה וביטחון, בן אדם לא יכול לעבור את העולם הזה בשלום. למה? אומרת הגמרא במסכת עירובין, יש מחלוקת בין שמאי לבית הלל. המחלוקת היא כזאת, האם נוח לו שנברא אדם בעולם? האם זה טוב שהוא הגיע לפה? הם שנתיים וחצי רבו, ויקי היקר, תקשיב, שנתיים וחצי בית הלל ובית שמאי יושבים, האם זה טוב שבא אדם לעולם, כן או לא? שנתיים וחצי, זה מביא גמרא, זה מביא ברייתא, זה מביא משנה,
זה מביא משהו מהתורה, זה מביא שנתיים וחצי משווים ומתווכחים. מה בסוף נפסק להלכה? נוח לו שבא לעולם או לא? אה? לא נוח לו. יפה. לא נוח לו שבא לעולם. אבל אם בא לעולם, יעסוק בתשובה. ימשמש במעשה, ואמרי לי יפשפש במעשה. אם כבר באת לעולם הזה, תדע לך, העולם הזה עמוס קשיים, עמוס מכשולים. למה נפסק? שהעולם הזה מלא בייסורים. נוח לו שלא נברא, עדיף שלא היה בא לעולם, אבל אם באת, תדע לך, העולם הזה עמוס, עמוס, עמוס בייסורים ובקושיים, ובדברים שקשה מאוד לעבור אותם. כותב רבנו בחיי בן פקודה, בהקדמה שלו לשער הביטחון, הוא כותב ככה, ותקשיבו טוב רבותיי, זה ייתן לכם פתח ובאיזשהו מהמקום פתרון להרבה בעיות בחיים שלכם. אני מבטיח לכם את זה. לא אני מבטיח, בשמי, בשם התורה. שמי שיקח את השיעור הזה יבין שהדברים לא כל כך תלויים בו. יבין שכל מה שקורה, קורה אולי באיזשהו מקום בטוח לטובה. איך זה קורה? עכשיו אנחנו נבין. אומר רבנו בחיי בן פקודה, בספר שלו חובות הלבבות שער הביטחון, ומי שבוטח בזולת השם, מה זה זולת השם? מביאים על זה כמה וכמה פירושים. מי שבוטח בזולת השם משהו שהוא לא הקדוש ברוך הוא, בוטח, בוטח בבני אדם, הוא בטוח שהבוס שלו יום אחד יקדם אותו, הוא בטוח שיום אחד הוא יתקדם בדרגות בצבא. מי יקדם אותו? המפקד שלו. הוא בטוח באלף אחוז שמי שיקדם אותו ויעזור לו אי פעם זה ההורים שלו. הוא בוטח באחים שלו, הוא בוטח בחמיו. כמו שהוא סידר את אחותו, ככה הוא יסדר את מי? אותו. אומר רבנו בחיי בן פקודה, מי שבוטח בזולת השם מסיר האלוקים השגחתו מעליו. שמעתם מה הוא אומר? תדע לך, בטחת במשהו שזה לא הקדוש ברוך הוא? היית בטוח שמשהו אחר יעזור לך? תדע לך, הקדוש ברוך הוא הסיר השגחתו מעליך. אני אומר לכם את זה. בסברה שלי, שאני שמעתי את זה אחד מצדיקי הדור, לא אוהב להגיד אף פעם שמות של רבנים בשיעורים שלי, אף פעם לא. שמעתי את זה אחד מצדיקי הדור. בשישי שבת של השביעי באוקטובר הארור שקרה לנו. ביום ראשון הוא אמר, היה צריך להגיע המשיח. שמעתם? עם ישראל היה במצב כזה קשה, ועגום ונורא והיום, שביום ראשון היה צריך להגיע כבר המשיח. למה הוא לא הגיע? למה הוא לא הגיע? כי מי הגיע במקום? להבדיל לפי הבדלות בין התמה לטהור, הגיע ביידן. וואו, ביידן הגיע. מזל. אוי, איזה מזל שהוא בא. הדוד מאמריקה הגיע, ברוך השם. לא הגיע המשיח. עם ישראל כבר היה בתחתית שבתחתית, כולם כבר כמעט צעקו לשם, כולם כבר ישבעו לישועה גדולה, מי הגיע? אנקל סם. לא הגיע המשיח. למה? כי אתה בטחת בזולת השם. שנאמר, כי שתיים רעות עשו עמי, אמר הקדוש ברוך הוא. שני דברים עושה, שני דברים עשה עם ישראל, שתי דברים עשו עם עירה. מה? עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות נשברים. מה זאת אומרת? לא מספיק שעזבת אותי, זה דבר אחד, הלכת והאמנת במשהו שזה לא אני. קמאות, הלכת והאמנת בקמאות, פתיחה בקלפים, פתיחה בטארות, חכו אנחנו נעבור על זה תכף בשיעור. אבל אמר הקדוש ברוך הוא, לא מספיק שהלכת ועזבת אותי, אלא לאן הלכת? הלכת לחצוב בורות נשברים, שאין בזה כלום. אמר רבנו בחיי בן פקודה, דע לך, עזבת את הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא עשה? הסיר השגחתו מעליך. סליחה, אני רציתי פשוט לספר את זה בסוף השיעור, אבל אני רואה שהקהל ככה הוא בקשב טוב, אז אני אספר את זה עכשיו. שרבע ילכו, חלק זה, שכולם ישמעו את זה כבר, עדיף. לפני יותר משמונה שנים, יש לי חבר טוב,
ואני בכוונה אומר אני חושב, הוא חבר שלי, כי אין לי לא תלמידים ובטח שלא חיילים שהייתי מפקד, אבל הוא היה חייל שלי פעם, והוא סיפר לי מעשה שאני לוקח אותו איתי עד היום, תדעו לכם את זה. היה איזה משפחה בבית שמש, שהבן הקטן, האח הקטן שלהם, אחד מבני המשפחה, לא עלינו, לא על אף אחד מישראל, חלה במחלה קשה. לא סתם מחלה קשה, מחלה קשה מאוד. מחלה שהוא לא יכול להתעורר ממנה. מחלה שצריך נס מעל הטבע. ההורים היו, השתבח שם הולד, מחוזקים, התחזקו, חזק, חזק, חזק. לקחו כיסוי ראש, הכל, מה לא עשו הכל? תקשיבו טוב, התקשרו לאיזה רב אחד מהדרום. אמר להם הרב, אמר להם, לא הרב עצמו אמר, אמר את זה העוזר שלו, השמה שלו, המשמה שלו. אמר, אתם רוצים שהוא יקום? כן, בטח שאנחנו רוצים שהוא יקום. אני אביא לכם את הטלית של הרב פלוני. תשימו את זה עליו, הוא יקום. מה, באמת? הוא יקום, הוא אמר להם. הוא יקום. תשמחו עליי, הוא יקום. כמה יעלה לנו? $10,000. $10,000. לקח האח הגדול את הטלפון, אמר לו, תקשיב טוב. אני נותן לך $250,000. לא $10,000. $250,000. אם הוא לא קם, אתה מחזיר לי את הכסף. לא, לא, אנחנו רוצים רק $10,000. הביאו לו $10,000 או לא? הביאו לו. שמו עליו את הטלית, הביאו, הלכו להביא לו את הטלית במיוחד. הילד נפטר. אומר הקדוש ברוך הוא, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה השם מפתחו. אשרי הגבר אשר שם מפתחו, ולא פנה אל הרעבים ושותה זהב. ארור הגבר, אתם יודעים מה זה ארור? זה המחלה הכי, זה הדבר הכי קשה בעולם. ארור זה הכללה הכי גדולה. ארור הגבר אשר יפתח באדם, ושם בשרו עוזרו, ומן השם יסור ליבו. מה עכשיו קרה? מה לא הבנת? מה אמר זה ארור? לא הבנת מה זה ארור, אני אסביר. אומר ירמיהו הנביא, ארור הגבר אשר יפתח באדם. זה אתה מבין? ארור הגבר שיפתח באדם. באדם, כן. אתה בוטח באדם, לא אתה, מישהו אחר. ארור הגבר הזה. למה? למה אתה בוטח באדם? אתה יודע, צדיק שלי, שגם הרב צריך את הקדוש ברוך הוא? זה, אנשים לא הבינו את זה בדור הזה. אנשים מוכנים ללכת ולעשות הכל, תן לי ישועה, תן לי נחמה. פנתה אליי מישהו לפני כמה זמן ואמרה לי, פניתי לאחד הרבנים שיחליף לי את השם. תראה לה, למה? לא, לא הולך לי, לא מסתדר לי, לא נפתח לי, לא יצא לי. אוקיי, ומה, למה קשה אותה? היא אומרת לי, הוא רוצה ממני 2,000 שקל. 2,000 שקל להחליף את השם? מה, אנחנו נינו משוגעים? הולך למשרד הרישוי. לא, למשרד הרישוי זה לרישיון למסעית. למסעית. לרישיון למסעית. אמר ירמיהו הנביא בשם השם, רבותיי, אמר תדע לך, אם הלכת לבן אדם לבשר ודם והסרת את מפתחך בקדוש ברוך הוא, באבא שבשמיים, הקדוש ברוך הוא הסיר השגחתו מעליך. אתם יודעים, רגע שנייה, אתם יודעים, אני אספר לכם איזה משהו. ממש כמה דקות שייחסתי לפה עברתי על הגמרה הזאת. אמרתי, אני אכניס את זה לשיעור, אני לא אכניס את זה לשיעור, אני כן אגיד את זה, אני לא זה. יש ממרה בגמרה שלא הסתדרה לי הרבה זמן, עד שראיתי את הפירוש המבורר. כתוב בגמרה, טוב שברופאים לגיהנום. וואלה, אני מכיר רופאים, בן פורת יוסף, מה זה אנשים טובים? למה הגמרה הייתה צריכה להגיד טוב שברופאים לגיהנום? למה? מה, מי שטוב הרופאים הוא... מה, למה? למה לשלוח אותם לגיהנום? תקשיבו טוב מה אומרת הגמרא, מה אומר המאירי, תדע לך. רופא שחושב שהוא טוב, הוא הולך לגיהנום. למה? אומרת הגמרא, ורפו ירפא. מכאן שניתנה רשות לרופאים לרפות. אבל להגיד שהם מרפאים, לגיהנום. הם לא מרפאים. מי מרפא? קדוש ברוך הוא. שבן אדם חי ככה וחי בעולם הזה ככה
ומעביר את חייו בצורה כזאת, טוב לו שנברא. כי אם אתה עובר בעולם הזה עכשיו, עכשיו כאן, שהוא מלא איסורים ותלאות, בלי אמונה וביטחון בשם, אומרת הגמרא, טוב לו שלא נברא. כי אם כבר באת לפה, תדע לך, העולם הזה עמוס בזה. עמוס בקשיים. ואתה חייב לעבור את העולם הזה באמונה. אני מכיר, ולא מעט שומע אנשים שאומרים, שהם מאמינים גדולים. בראש הם מאמינים ממש גדולים. אבל בלב, לצערנו הרב, הם לא מאמינים. כי האמונה איפה היא נמצאת, בלב או בראש? שנים חשבתי שהאמונה זה בראש. אמרתי, הנשמה זה בראש, אז האמונה גם צריכה להיות בראש. לא. האמונה תמיד היא תהיה בלב של האדם, לעולם. ועל זה אומר הנביא, תקשיבו טוב רבותיי, זה השיעור הזה, זה לכל החיים. תקשיבו מה הוא אומר. ויאמר אדוני, יען כי ניגש העם הזה, בא אליי העם הזה. מי זה? עם ישראל. ובפיו ובשפתיו כי בדוני, בעזרת השם היא אומרת לך. תדע, כבוד הרב, בעזרת השם. בפיו ובשפתיו כי בדוני. בלב הוא יודע להגיד תמיד. בעזרת השם, השם יעזור, אל תדאג הרב, אני אחזור בתשובה. בעזרת השם, בלי נדר, בעזרת השם אני אשמור שבת. בלא נדר הרב, הוא לא יודע שזה עם נדר. שאישה אומרת בעזרת השם אני אלך למקווה, זה לא בלי נדר, זה עם נדר כבר. שבעזרת השם מישהו אומר לך, בעזרת השם אני אניח תפילין, זה עם נדר כבר. הוא כבר נדר על זה בהר סיני. הוא כבר אמר לקדוש ברוך הוא בהר סיני, נעשה ונשמע. כי כשאתה אומר לבן אדם, כשאתה אומר לשם יתברך, בעזרת השם אל תדאג, על זה אומר הנביא, ובפיו ובשפתיו כי בידוני, וליבו רחק ממני. בלב שלו הוא רחוק ממני, למה? הוא לא באמת מאמין בי. כי אתם יודעים מי באמת, אתם יודעים שהוא מאמין בהשם? שהוא מקיים את מה שהשם אמר. להגיד מרחוק, בעזרת השם הרב, אל תדאג, השם אוהב אותי. אל תדאג רבנו, הכל יהיה בסדר. לא, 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 זה לא נכון. למה אומר הנביא? בפיו הוא כיבד אותי, אבל בלב הוא לא. ליבו רחק ממני. ותאיר אתה מותי מצוות אנשים מלומדה. מה זה מצוות אנשים מלומדה? כל שישי הוא עושה קידוש. נכון יפה? יש פה מישהו שלא עושה? אין דבר כזה. אבל אחרי הקידוש הוא פותח ארץ נהדרת. למה? למה? כי זו מצוות אנשים מלומדה. הוא כבר התרגל כל שבוע לעשות קידוש. הוא לא באמת מאמין. בקדוש ברוך הוא בלב, הוא מאמין בפה. למה? בפה הוא עושה קידוש. בפה הוא שותה מהיין. בפה הוא מכבד את השם, אבל בלב רחוק. בלב הוא רחוק. אתם רוצים אני אגלה לכם עכשיו איזה משהו פה שהוא לא, אולי אנשים כן ידעו את זה. אולי לא גם. יש מצווה אחת ביהדות, היא נקראת מצוות האמונה. אתם יודעים איזה מצווה זאת? איך? מישהו אמר את זה, מי אמר את זה? איזה מצווה זאת? מצוות האמונה. איזו מצווה זאת? איך? נו, איזו מצווה זאת? אני לא בירכתי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רבותיי, איזו מצווה זאת? מצוות האמונה. יש מצווה, זו מצווה, בטח מצווה זאת. לא, מה קורה? מה, איזו מצווה זאת? זו מצווה נקראת מצוות האמונה. אתה יודע? אני אגיד לך. מצוות האמונה, שבת שמה. למה? מי ששומר את השבת מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ושבת ביום השביעי. כי מי שאומר לך אני יודע מה זה שבת והוא לא שומר שבת, הוא לא מאמין בהשם. איך זה מסתדר? כי הפרק הראשון בתורה מדבר על השבת. הפרק בבראשית מדבר על השבת. שמה? שמי ששומר את השבת ושמרו בני ישראל את השבת והקדוש ברוך הוא ברא את העולם במעשה בראשית בשישה ימים ושבת ביום השביעי, הוא שבת כן או לא? שבת. אם אתה שומר את השבת אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ושבת ביום השביעי. בגלל זה שבת נקראת מצוות האמונה. שמי שמקיים את המצווה הזאת מאמין בקדוש ברוך הוא. היא לא מדליקה נרות, ואחרי מהאש של הנרות היא מדליקה סיגריה. זה לא עובד ככה.
כי אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אתה צריך ללכת אחרי מה שהשם אמר. זה כמו שאתה תגיד, אני מאמין במה שהבוס שלי אומר לי, אבל אתה לא תקיים את מה שהוא אומר בעבודה. אז מה זה אומר? שאתה רק איפה אתה מקיים אותו, איפה אתה מאמין בו? בפה. בפיו ובשפתיהם, כי בדוני. אבל הלב רחוק. הלב רחוק. הלב לא קרוב. וזה מה שאמר דוד המלך. ויאמינו בדבריו, ישירו תהילתו. קהל קדוש. יש חלק מאוד חשוב בעם היהודי, יש חלק מאוד חשוב ביהודי וביהודיה, שתיקחו את זה איתכם לכל החיים. אתם יודעים מה המדד הכי גדול בעולם שיהודי באמת מאמין בשם יתברך? אבל יש לו אמונה אמיתית לא רק בלב, אלא גם זה במעשה. אומרת התורה שאחד הדברים שאתה יכול לראות על יהודי יותר מהכל כמעט זה תפילה. אם אתה מתפלל הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שמה אתה? אתה מאמין בו. אם אתה חושב שמישהו אחר יעזור לך יום אחד בשעת צרה, צדיק שלי אתה מבולבל. צדיקה שלי את מבולבלת. זה לא יקרה. מי שיכול לעזור לך זה רק השם יתברך. אם נכניס את זה טוב טוב ללב שלנו ובמוח שלנו, החיים שלנו יהיו הרבה יותר קלים. ולא פניתם אל הרעבים. מה זה אל הרעבים? הכל חוץ מהשם. פנית למנהל הבנק שיעזור לך, פנית לחמותך ולחמיך, למי לא פנית שיעזור לך? אומר הקדוש ברוך הוא, אמר השם, אני פה. כי אף אחד לא יושיע אותך. יש לי אחד האנשים הקרובים אליי, הפתיע אותי לפני איזה שנתיים ומשהו, אמר לי, הרב, אני רוצה לדבר איתך דחוף. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, תראה, גילו לאמא שלי, ברחם שלה, גידול. שם ירחם, רחמנא ליצלן, השם יעזור. אמרתי לו, מה, איך זה קרה? הלכה לבדיקה שגרתית, גילו לה שם השם ירחם. תראה הרב, מה שאמרתי ליד היום עשיתי. שבת אני שומר, כן. תארת המשפחה עם אשתי, כן. עושה מה שאני יכול בצדקות, בזה, כן. תגיד לי אתה, מה עוד אני יכול לעשות כדי שזה יעבור לה? אמרתי לו, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו, שתיקח את זה איתך לכל החיים. יש לנו גמרא. הגמרא אומרת במסכת ברכות בדף י' שהיה מלך מאוד מאוד צדיק. חשבו שהוא יהיה המשיח. כולם חשבו שהוא יהיה המשיח. קראו לו חזקיהו המלך. אומרת הגמרא במסכת ברכות שיום אחד הוא חלה, נהיה חולה במיטה, לא קם. מי בא אליו? ישעיה בן אמוץ. דפק לו בדלת. אמר לו, יבוא? אמר לו, מה פניך היום? למה באת? אמר לו, באתי להגיד לך מה השם רוצה. הוא נביא. הוא הנביא של הדור. אמר לו, מה? אמר לו, מת אתה ולא תחיה. אומרת הגמרא, מת אתה בעולם הזה, לא תחיה לעולם הבא. אמר לו, מה עשיתי? אבל מה עשיתי? למה זה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא רואה שאתה צדיק, אבל תגיד לי, ילדים למה לא הבאת? אמר לו, מה אני אגיד לך? ראיתי בקדימה, ברוח הקודש, ראיתי שאם אני מביא ילדים לעולם, אם אני מביא בן, הוא יהיה רשע. מה זה רשע? הכי רשע. מה אמר לו ישעיה בן אמוץ? בהדק אף ש... אמר לו, תגיד לכם את זה בשפה שלנו, עברית. אמר לו, אתה עושה חשבונות של הקדוש ברוך הוא? אתה עושה חשבון של השם יתברך? אתה יודע מה החשבון של השם בעולם? אם השם אמר, פרו ורבו, מלאו את הארץ, תמלא. מה אתה עושה חשבונות? אל תעשה חשבונות. אמר לו, תקשיב, וזה... אמר לו, אתה יודע מה? בוא נעשה משהו. הם ניסו לעשות איזה משהו. אני אביא את בן לעולם, אתה תביא את הבת שלך, ביחד הם יהיו, וביחד אולי הזכות שלי והזכות שלך, תועיל ביחד. אמר לו, אין בעיה. אמר לו, אבל מצטער מאוד להגיד לך,
חזקיהו המלך הגדול, כבר נגזרה גזרה מלמעלה שאתה הולך. אמר לו חזקיהו המלך בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. סיים מה שאתה רוצה להגיד וצא. כך מקובלני מבית אבי אבא. מי זה אבי אבא? דוד המלך. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם. מה זה חרב חדה? של מלאך המוות. אל התייאש מן הרחמים. הסתובב חזקיהו המלך לקיר, התפלל וחי עוד 17 שנה. אמרתי לחבר שלי, תקשיב טוב, אתה מתפלל ב... אתה המתפלל שחרית ומנחה וערבית? אומר לי, הרב, אתה יודע, תפילין טיק טק בבוקר ו-18 ככה, פעם כן פעם לא. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני לא מהרבנים האלה שישלח אותך לכספומט או לנרות או בוא נעשה לפדיון. לך תתפלל לקדוש ברוך הוא. אתה רוצה לדעת מי זה רב אמיתי? תראה לאן הוא שולח אותך. שולח אותך לכספומט, לנרות, לשמנים, או ששולח אותך לאבא שבשמיים. אומר לי, הרב, אני לא יודע להתפלל. אני אמרתי לו, לך, אל תדאג, השם יעזור לך. הוא מספר לי ככה, אומר לי, הרב, מתי הם עומדים? אני עומד. מתי הם יושבים? אני יושב. סידור, אני מחזיק הפוך. אני מתבייש להגיד להם שיפתחו לי, אני לא יודע איפה לראות. אמרתי לו, תמשיך. הקדוש ברוך הוא לא ימאס בתפילת רבים. ככה אומרת הגמרא. שרבים מתפללים, אפילו 10 רשעים, הקדוש ברוך הוא שומע אותם. התחיל להתפלל במניין. עובר שבועיים, עובר שלוש, עובר שבוע, עובר זמן. מתקשר אליי, אומר לי, הרב, יש לי אמא שלי מחר ניתוח, אתה יכול להתפלל יותר חזק? אמרתי לו, באהבה גדולה צדיק שלי. התפלל, זה, התפללנו ביחד, לא רוצה, אני, אף פעם אני לא עושה זה. תקשיבו טוב מה קרה. הוציאו לה את מה שהיה לה, השתבח שמולעת שזה לא היה, זה לא היה סרטני. זה היה, ולא חזר לה יותר. אמרתי לו, תקשיב טוב, היה עדיף לאמא שלך להגיע לעולם הזה, רק בשביל להביא אותך, שתיכנס לבית כנסת פעם אחת. להגיד אמן יהיה שמר הבא אחד, זה דיינו. כל האומר אמן יהיה שמר הבא, קוראים מעליו גזר דין של 70 שנה. אמר רבי ישוע בן לוי, פעם אחת תגיד אמן יהיה שמר הבא אחד בכוונה, הפעם אחת היה לך צריך, זהו. ואתה הולך והתמדת ועד היום, ואומרים לו, בוא תעלה שליח ציבור. הוא אומר לרב, אני מתבייש, אני זה... רוצים שואל לשליח ציבור? כבר עבר שנתיים מאז. רבותיי, לך לקדוש ברוך הוא. לך לאבא שבשמיים. לך לכותל. לך לקברו צדיקים, אל תתפלל לצדיקים. תתפלל לאבא שבשמיים, שבזכות הצדיק הזה, השם יתברך יושיע אותך. אבל מה יש היום לצערי הרב? הרב, אני מחפש את רב שיפתח לי את המזל. מה, באמת? את יודעת שעם ישראל זה מעל המזל? הקדוש ברוך הוא תמן בנו בכוחות המיוחדים של עם ישראל, הם מעל המזל. יהודי יהודיה שעושים פעולה הכי קטנה בעולם של מצווה, הם כבר עלו מעל המזל. עם ישראל הם מעל המזל. תמיד הם היו מעל המזל. ואני רוצה להגיד לכם משהו שאני לא מתבייש. אני אומר את זה בשם הרב שלי, בשם הרבה גדולים. העבודה הזרה של הדור הזה, העבודה זרה של הדור הזה עכשיו, זה כל המתקשרים והמתקשרות והפותחות במזלות והפותחות במזלים והשם ירחם מה שהם עושים. השבוע הזה, לא לפני כמה חודשים, השבוע הזה רק, מתקשרת גרמה לזוג להתגרש. אמרה לה, תראי, אני רואה שהוא לא באמת הזיווג שלך. באמת, באמת, אבל יש לי איתו 4 ילדים. אוי, שנו מילא, זה לא, זה... אני לא רואה, מה את רואה? את לא רואה טוב, את לא רואה בכלל, יא שמדה יחד, ישד משחת. אמרתי לה, בחייה, תגידי לי, סליחה שאני שואל, במה הייתה לבושה? אתה יודע, גופייה כזאת, והיו לו ציפרניים כאלה ככה וזה וזה. חתיכת רשעית מחשפה.
בגללך זוג בישראל יתגרש עכשיו. אתם יודעים למה לא באים לרבנים? למה באים לכל מיני מתקשרות ולכל המגיות, המגידות האלה ולכל השטויות האלה? אתם יודעים למה? לא, הרב ישלח אותך לעבוד. אתה לא רוצה לעבוד, מה אתה רוצה? לשלם. תן לי דרך קצרה הרב, אולי אני אתן צדקה, אולי זה יעזור. לא, השם יתברך לא רוצה את זה. השם יתברך מחפש עבודה. השם יתברך מחפש שיהודי יעבוד, שיהודי יתפלל, שיהודי יצעק, שיהודי יברך, שכל יהודיה פה תשמור על עצמה, שתקבל על עצמה דברים של קדושה וצניעות. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. זה לא אני אומר את זה, זה התורה כותבת את זה. כותבים לך ברחובות, הרב המושיע, מחולל הניסים, המקובל האלוקי. זה מה שנהיה היום. מאמינים בבן אדם. אמר הקדוש ברוך הוא, פספסת. חיים שלמים פספסת אם הלכת אחרי בני אדם. חיים שלמים פספסת אם חשבת שמישהו אחר יעזור לך מלבדי, אמר השם. חיים שלמים. תקשיבו מה הקדוש ברוך הוא אומר. אני אדוני ואין עוד אלוהים מבלעדיי, אל צדיק ומושיע, אין זולתי. אין אף אחד מבלעדיי. רק אנחנו בדור הזה, במרוצת הדורות, לצערנו הרב, איבדנו את זה. ואני לא מאשים פה אף אחד. ואני לא שופט פה אף אחד, ואני לא מדבר פה על אף אחד. אני מדבר תמיד בעיקר, בשיעורים שאני מדבר בעיקר לעצמי, בעיקר. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו שתדעו את זה איתכם לכל החיים. כותב רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, בספר שלו נתיב מצוותיך. הוא אומר שמגודל ההסתרה, מה זה מגודל ההסתרה? מגודל שאתה כבר לא רואה את הקדוש ברוך הוא בעולם, הוא כך מסתיר את עצמו בכל מיני מקומות, ובכל מיני דברים, ואתה לא רואה כבר את ההשגחה, אומר שאנשים נופלים משורש האמונה והביטחון, ושמים ביטחונם בסיבה ובהנהגות של העולם הזה. בשביעי לאוקטובר, מה אנשים הכי הרבה שאלו? אני שמעתי רעיונות, אני שמעתי רעיונות של גם אנשים שהיו חטופים וחזרו, גם של חיילים שהיו שמה ונלחמו וחזרו, וגם אנשים שלא עלינו, גם פצועים בבתי חולים כולם. כולם שאלו שאלה אחת, איפה היה צה"ל? איפה היה צה"ל 8 שעות? מה, הוא לא תפקד? מה, אף אחד לא ראה? איפה החיל האוויר? איפה כולם? תדעו לכם שהיו... היו הרבה אנשים ששאלו את השאלות האלה. אז שמעתי את זה גם בפעם הראשונה. הרבה אנשים באותו רגע שקרה להם את מה שקרה להם, אני שמעתי הרבה מאוד אנשים את הרעיונות שלהם, שהם אמרו באותו רגע שהייתי ביער קיבלתי על עצמי שבת. קיבלתי על עצמי שמור שבת. הייתה מישהי שניצלה רצה בכל היערות שם 8 שעות, היא אומרת, אמרתי יותר מאלף פעמים שיר למעלות, כי הבנתי שאף אחד לא יבוא לפה, כי הבנתי שאף אחד לא יעזור לי. במקום לשאול איפה היו כוחות הביטחון, תשאל איפה היו כוחות הביטחון שלך. במקום לשאול איפה צה"ל, לא שאני שופט מישהו, אבל לשאול איפה היו כוחות הביטחון שלך, איפה הכוחות הביטחון והאמונה שלך. אני אגיד לכם למה אני אומר את זה. כי הרבה שנים במדינה הזאת ציירו לנו פנטזיה. מה זה פנטזיה? שאנחנו הצבא הכי חזק בעולם. הם מכירים את הסיסמאות האלה, נכון? אמא שלי מגיל 6 תמיד אומרת לי, הלוואי תגיע לגיל 18, כבר לא נצטרך לעשות יותר צבא, כבר לא תגיע לצבא. מגיל 6 אני זוכר את זה. בסוף הייתי בצבא 11 שנה, השתבח שמו לעד. השאירה אותי בשביל שלושת האחים שלי, עשיתי צבא. הלוואי לא צריך לעשות צבא. אבל ציירו לנו כזאת אשליה שמי ששומר עליך זה שוטרים, זה חיילים. ואומר דוד המלך, אם השם לא ישמור עיר, שף שקט שומר, אם הקדוש ברוך הוא לא ישמור, אז מי ישמור? נכון, אני מעריך, מוקיר, אוהב
את החיילים, את כולם, אבל יצרו לנו אשליה שמי ששומר עליך, מי זה? בשר ודם! זה לא, מי שומר עליך זה השם יתברך. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שמה שאתה אומר זה נכון, הצבא שלנו הכי חלש, לא הכי חזק. אוקיי. למה? אני הייתי במילואים, ביקשתי שיחליפו אותי, המילואים נגמרו, ואני מתקשר, לא היה טלפונים, אז היה ככה עם החוט, עם בני העצרים שלנו. אני עושה ככה למרכזייה עם המורס, טי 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 מחר אנחנו ממך, מחר עם ההצפקה מחר עם חייל, מחר שבועיים אני יושב שם גמרתי את המילואים ולא הביאו חייל וכמה שנים? וכמה שנים זה היה? אני עשיתי 3 שנים ושבועיים, במילואים גם עשיתי 40 שנה, לך תזכור אני עשיתי ככה עם החור ולא שלחו לי חייל, עד ששלחו לי חייל אחרי שבועיים על איזה צבא זה? אם לא הלך חיל האוויר, אין צבא. רק חיל האוויר לא. עד היום אתה מחכה לחייל? לא, בא. לא, בא בסוף. אחרי שבועיים שגמרתי את זה. גמרתי את המילואים בעוד שבועיים, אני אומר, אני סיים את המילואים. אני רוצה להגיד לכם משהו. שללא האמונה וללא הביטחון, אפשר להגיע למקומות הכי חשוכים בחיים. שתיקחו את זה. ללב שלכם ובחשבון. מי שאין לו אמונה וביטחון בעולם הזה יכול להגיע למקומות הכי חשוכים שיש. אספר לכם איזה משהו. לפני איזה 3 שנים בא איזה אברך אחד לרב שלי, תקשיבו טוב. אמר לו הרב, אני יושב בכולל, לומד טור שולחן ערוך, לומד גמרא, יש לי 3 סדרים. אני כל כך אוהב ללמוד תורה, אני כל כך אוהב את התורה הזאת. כיף לי. הרב, אני כל פעם, פעם בשבועיים, פעם בשבוע ומשהו, אני הולך עם הבת שלי לחדר מיון. אני הולך, נתקע איתה שם 2-3 יומים, לא לומד, לא עובד, לא שום דבר. מה, למה השם עושה לי את זה? הוא לא אוהב את התורה שלי? הוא לא רוצה את התורה שלי? הוא לא רוצה שאני אלמד? הוא לא רוצה את זה? תקשיבו טוב לתשובה שהרב נתן לו. אמר לו, תדע לך, בלימוד של התורה, לא בטוח שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. לא בטוח שאתה באמת שם את העבודה שלו בלב שלך. יכול להיות שזה אולי קצת בשבילך יותר, אולי זה קצת חוכמה שאתה לומד. אבל תדע לך, שאתה בבית חולים, ליד הבת שלך הקטנה, אתה בטוח עובד את השם 100%. בבית חולים שאתה יושב, אתה לא מדבר לשון הרע. אתה לא מדבר רכילות. אתה רק מתפלל השם לצאת משם, אתה רק מתפלל לרפואה. כל יום הקדוש ברוך הוא בפה שלך, תדע לך. שאתה הולך לבית חולים עם הבת שלך, אתה עובד את השם הרבה יותר טוב מאשר שאתה יושב בכולל. בגלל זה לפעמים, פעם באף פעם, פעם בשבוע, שבועיים, אתה הולך לבקר שם. למה? הקדוש ברוך הוא אוהב את העבודה שלך שמה, יותר מאשר את העבודה שלך פה. שעם ישראל אומרים לעצמם, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה זה? איך אנחנו עושים את התנועה הזאת? שיהודי שם את הידיים על העיניים ואומר, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה הוא? חושך! אבל אחרי שנייה אתה רואה אור. מתי מתחיל היום בעם ישראל? שנאמר בשוכבך ופקומך. היום של עם ישראל מתחיל בלילה. מתי זה? בחושך. שיש אפלה, שקשה, שלא רואים כלום. מתי אתה קורא לקדוש ברוך הוא בפעם הראשונה? שמחשיך, שקשה לך. אתה אומר שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. איפה מתחילה העבודה שלנו? בלב. שאנשים מקריבים את הלב שלהם לקדוש ברוך הוא, אבא הלב שלי בידיים שלך. זה מתחיל מתפילה, זה מתחיל ממצוות, זה מתחיל מזה שאתה סוף סוף מתחיל לעבוד את האבא שבשמיים, את הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להגיד לכם, אומר קד הקמח, זה רבנו בחיי בן אשר, זה אחד גם שהוא אחד מהקדמונים, הוא כתב ספר קד הקמח, תקשיבו מה הוא אומר. עיקר התורה והמצווה היא האמונה. כי מי שאין לו אמונה אומר נוח לו שלא נברא. והיא מצווה שתלויה בלב. ושהוא יאמין האדם שיש לעולם בורא נמצא יחיד והוא משגיח בעולם השפל במין האדם הזה.
אתם יודעים מה מישהו שאל אותי לפני כמה זמן? תגיד לי הרב, לקדוש ברוך הוא מפריע לו אם אני חותך את הנייר ביום שבת או לא? מה זה באמת? הוא מסתכל עליי ככה, אם אני חותך את הנייר, אם אני צובע פה קצת, שם קצת ביום שבת, מה זה באמת מפריע לקדוש ברוך הוא? אמרתי לו, מי שלא מאמין ככה הוא כופר. מה הרב, איך אתה אומר לי את זה? כופר. כי הקדוש ברוך הוא, אחד מ-13 עיקרים של האמונה, זה שמה הוא? הרי אני מאמין ב-13 עיקרים של אמונה, שהקדוש ברוך הוא מצוי והוא משגיח. מה זה משגיח? על כל פרט בפרט שלך. רק מה הבעיה שלנו? תזכרו את זה לכל החיים. כל החיים. אנחנו מאנישים את הקדוש ברוך הוא. מה זה מאנישים? עושים אותו אנושי. הוא לא אנושי. הקדוש ברוך הוא נמצא עכשיו פה ובעוד מיליון של שיעורי תורה. הוא נמצא עכשיו פה ועוד עם מאות יולדות, ועוד עם מאות אלף ואחד מקומות, בבתי חולים, בבית העלמין, בכל מקום הוא נמצא. רק אנחנו אין לנו השגה בזה. ואנחנו לא מצליחים להבין את זה. אבל יהודי שחי באמונה, יודע שהקדוש ברוך הוא משגיח עליו כל רגע. כל שנייה, כל דקה, הקדוש ברוך הוא איתי. וכן אמרתי לו, מפריע לו אם אתה חותך ביום שבת את הנייר טואלט כמו שצריך. כל שכן שאתה נוסע, כל שכן שאתה לא שומע את השבת הקדושה. כי הקדוש ברוך הוא משגיח על הכל. החיסרון הכי גדול אומר רבנו בחיי, החיסרון הכי גדול שיכול להיות לו לאדם זה לא חיסרון בכסף. זה לא חיסרון בבתים, זה לא חיסרון אפילו לא עלינו לא בבריאות. זה חיסרון באמונה. כי כמה אנשים אמרו להם, יש לך חודש חודשיים לחיות גג. וחיו עוד, עוד כמה שנים טובות. היו בחתונות של כל לא הילדים שלהם, של הנכדים שלהם. למה? כי הם חיו באמונה. הם לא חיו לפי מה שהרופא אמר. כמה אנשים סחבו את המחלה הארורה בגוף שלהם שנים, לא גילו להם אותה. לא גילו להם אותה. אמר לו הרופא, אתה כבר 4 שנים עם המחלה. ואיך שגילו לו את זה, אחרי חודש, חודשיים הוא הלך. למה? איפה? היית חי עם זה כל השנים! איך זה קרה? איבד את האמונה. בדיוק. איבד את האמונה. עם ישראל כל כולו, שנים על גבי שנים, היה לו רק מה? רק אמונה. ככה עברנו את הכל. ואומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, תדע לך, שכל גלות מצרים העבידה. מה זה העבידה? איבדו עם ישראל את האמונה ואת הדעת. בגלל זה הם המשיכו בעבודה קשה ובפרך. רק בגלל זה. לפעמים שאדם נמצא במקומות לא עלינו, קשים בחיים שלו, של עבודה קשה, אין לו חוסר שקט, אין לו שקט רגע אחד. אין לו, כל רגע, הוא כל שנייה קופץ ממקום אחר, הוא סוגר, הוא מחבא מדורה אחת, מדורה אחת נדלקת לו. הוא מחבא את זאת, נדלקת לו עוד 3. אומר רבי יחיאל אייזיק, תדע לך, שאם הוא ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בסוף זה ייגמר. אבל אם הוא עוזב את הדעת ואת האמונה, הוא נשאר במצרים. מה גרם לעם ישראל שהם יצאו ממצרים? איפה זה קרה? בים סוף. מתי זה קרה? ויאמינו בשם ובמשה עבדו. אני עכשיו מאמין במה שמשה אמר. כי מה הוא אמר לו לשם יתברך? בוא נתפלל. אמר לו, אל תתפלל, סע. אמר לו, בוא, תגיד מה צריך לקחת על עצמנו, ניקח. אמר לו, אין מה לקחת, קח, סע. בדיוק. ויאמינו בשם ובמשה עבדו, עברו את ים סוף. יצאו ממצרים לתמיד. כי מה היה חסר להם? לא באשמתם, אבל מה היה חסר להם? אמונה ודעת. לא היה להם לא את זה, לא לדעת את השם יתברך, ובטח שלא להאמין בו. בגלל זה שהוא בא אליהם, אושר רבנו, ואמר להם, אני מוציא אתכם, פקוד יפקוד השם אתכם, טוב טוב, נו, כבר היו פה הרבה כאלה כמוך, תתקדם. הם לא האמינו. אבל שהם היו ברגע הכי קשה של החיים שלהם, ברגע שעוד שנייה הכל מתרסק, מה היה? ויאמינו בהשם, ובמשה עבדו. ואז הם עברו את ים סוף. ככה עוברים קשיים, רבותיי. כי העולם הזה סבוך בקשיים. העולם הזה קשה מאוד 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 לעבור אותו. אבל אם עברת אותו, עברת אותו באמונה. ואני רוצה, ככה ממש כמה דקות לפני שאני אסיים את השיעור, אני רוצה שתיקחו מהשיעור הזה את הדבר הזה. מה כותב ספר קדושת הלוי?
הוא אומר ככה, כבר נודע שיש בית התעוררויות, שתי דברים שמתעוררים, התעוררות דלאלה והתעוררות דלטטה. אם אתה רוצה לעורר את העוררות למעלה אצל השם יתברך, רחמים, ישועה, חייב שיהיה התעוררות איפה קודם? למטה. ואין אדם רשאי לסמוך על עצמו. אל תגיד בזכות, אל תדאג, אני עכשיו אתפלל עליה וזה יעבור. לא. אומר, תדע לך, וזה שכתב התז, התז זה התורי זהב בשולחן ערוך, שיהיה הוא מעורר השחר ולא השחר מעורר אותו. מה זה שחר? אומרים רבותינו בגמרא בירושלמי מסכת ברכות, שחר זה הרגע הכי חשוך. עלות השחר זה רגע לפני האור. זה הרגע הכי חשוך שיש. אומר קדושת הלוי, אם ברגע החשוך הזה עשית התעוררות של הלמטה פה אצלך, התעוררת לשם יתברך, התעוררת לתורה ולמצוות, השם יתברך מעורר את הרחמים העליונים למעלה. אבל אם אין התעוררות הדלטטה, אם אין התעוררות פה למטה, שלנו אין התעוררות למעלה. אני שואל אנשים, איך אחרי המקרה שבאנו לפה היום? איך אחרי כל המקרים שעברתי עד עכשיו, מהשביעי באוקטובר, ועוד הרבה לפני? איך הרבה מקרים ששמעתי אותם, שהשם ירחם, איך אנשים לא נשבר להם הלב? איך אנשים, הלב שלהם לא נצבט, נשבר לחצי ממה ששומעים? איך? הראו לי איזה סרטון אחד, חבר כנסת אחד, שאני אישית אני אומר לכם, שאני לא יודע, אני לא אוהב חד ושלום, אני לא מקלל אף פעם, אבל תדעו לכם, מה שהוא אמר, אין על זה מכילה. אין על זה מכילה. הוא אומר לאבא שהבן שלו חטוף בעזה. חטוף בעזה. כן, אתם הביביסטים עושים ספין פוליטי עכשיו, בגלל שהילדים שלכם חטופים. פתיחת חוצפן בלי לב. הבן שלך חטוף בעזה? יש לך מישהו במשפחה שהוא חטוף בעזה? איך אתה אומר דבר כזה לאבא? אתם יודעים למה זה? כי אין לו לב. כי אין לו מצפון. כי יהודי שאיבד את המצפון שלו, איבד את היהדות שלו. איבד את היהדות שלו, רבותיי. אם אתה לא מתבייש להגיד לאבא שאיבד את איבד כשנייה עוד שנייה את הילד שלו. אתה לא יודע, חי, מת, אי ודאות. כן, אתם כל ההפגנות שלכם זה ספין פוליטי, זה אתם רוצים לעשות, זה הכל פוליטיקה אצלכם. אין לו לב, ספק יהודי, אני לא מתבייש להגיד את זה. ספק יהודי. אין רחמים. אין, אתה כבר לא שומע היום, אני אומר לכם, אני כל בוקר, כל לילה שאני הולך לישון, אני אומר, השם יתברך, תאיר אותי עם בשורות טובות, אמן. תאיר אותי עם בשורות טובות. תאיר אותי שאני לא אשמע כבר הותר לפרסום יותר. תאיר אותי שאני אשמע שעם ישראל יתאגד לתפילה, כולם תפילה המונית, ולא איזה מצעד, אלא תפילה המונית להשבת החטופים. שהלוואי ובערוץ, בערוצים האלה, שאני לא רוצה להגיד את השם שלהם אפילו, שהלוואי יתאגדו שם במקום ערב ההפך הגדול, יהיה ערב תפילה. יהיה ערב זעקה לשם. ראית מה היא אמרה? ראית מה היא יצאה? ראית מה אמרו עליו? ראית מה זה? ראית שהם היו ככה? ראית שהם שמעו ככה? מי ששותף לדבר הזה, אני אומר לכם את זה, זה שותף להחטאת הרבים. מי שצופה בזה ונותן להם כוח, אין לו לב על עם ישראל. כי כל מה שיש שם זה גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, לשון הרע, רכילות, הכל יש שם. מה אתה אומר? איזה סדר? כל דבר צריך פירוש, כפרה, שיחה פה מקרן פעם הבאה. אני לא יודע רגע על המסעית. מזל שיש אותך, מזל. אם לא היה אותך, חיים שלי, איפה נהיה היום? אתה לא יודע, דיבר אישו, כל הזמן. אומרת התורה, ואם תלכו עם מי קרי ולא תאהבו לשמוע לי, ויוספתי עליכם מכה שבע כחדותכם, והלכתי עמכם בחמת קרי, והסרתי אתכם אף אני שבע על חדותכם. אומר השם יתברך, תדע לך, אם אמרת שכל מה שקורה עכשיו זה מקרה, כל דבר בעולם זה מקרה, תדע לך, זה לא מקרה. ואם תגיד שזה מקרה חס ושלום, אני אוסיף עליך. כי אין דבר כזה מקרה בעולם. אתם יודעים, יש מישהו, תקשיבו טוב מה זה השם יתברך, אתם לא תאמינו מה שאני אספר לכם עכשיו. יש לי קרוב משפחה באופקים. והוא ביחסים על הפנים עם הדו שלו, עם השכן שלו. על הפנים.
ולא רק שזה על הפנים, עוד באחד מן הימים הקדושים, הוא פותח את החלון בבוקר, הקרוב משפחה שלי, ורואה שהשכן בונה עוד קומה על הקומה, שזה מסתיר לו את כל הנוף. זאת אומרת, הוא פותח את החלון בחדר שינה שלו, הוא רואה קירות. פעם הוא היה רואה עצים, והיה רואה נוף. אומר לי, הרב, מה אני עושה? אני מלשין עליו, אני לא מלשין עליו, אני הולך, אתה יודע, אשתי עובדת עירייה, אני בשתי טקטוקים, באים ומתקתקים לו בדלת. מה אני עושה? אני יודע שזה בלי אישורים, הרב, בלי כלום. מה אני עושה? אמרתי לו, תגיד לי, אם הבן שלך היה בונה בלי אישורים, גם היית מלשין עליו? היית רוצה שילשינו עליו? לא, מה פתאום, הרב? למה שזה נוגע לילדים שלך הכל בסדר? ושזה נוגע לילדים של הקדוש ברוך הוא זה לא בסדר? אה? לא, וזה הרב, תקשיבו טוב מה קרה. הבחור ההוא היה לקראת סוף הבנייה. לפני כמה חודשים, הוא אומר, תקשיבו מה הוא מספר לי. הוא אומר לי, היה שישי שבת של שמחת תורה. תקשיבו טוב מה הוא אומר לי, אתם לא תאמינו מה שאני אספר לכם עכשיו. שישי שבת של השמחת תורה. שמר. לא, תקשיב. הוא אומר, מחבלים מסתובבים לי בשכונה, תקשיבו טוב. הסולם של ה... לא, הסולם של ה... של העבודות של הבנייה, הוא עוד לא סיים את העבודה, זה נשאר, זה סולם איזה 10 מטר, משהו כזה גבוה. הוא נשאר. עכשיו, אני רואה שהמחבלים נכנסים לתוך השכונה, והוא עוד לא סיים את ה... הוא עוד לא סיים את הטיח לגמרי. זאת אומרת, אי אפשר לעלות לקומה האחרונה, הקומה שלו השנייה, השלישית. אי אפשר לעלות. מה עשיתי אני במשפחה? השענו את הסולם על הבית שלו, על הבנייה החדשה, עברנו, הפלתי את הסולם. הוא אומר לי, אחרי זה אני רואה במצלמות שמחבלים טיילו לי בתוך הבית. המחבלים טיילו אצלי, הוא אומר, בתוך הבית. ומי הציל אותו? השכן שלו. השכן שלו. אמה, הבנייה הזאת שרצית להלשין, שיפרקו לו, כמעט פירקו אותך. תחיה באמונה שהכל לטובה. אתה לא יכול לראות עכשיו את הנוף. השם עשה את זה שלא תראה את הנוף, לא סתם. שתמשיך לראות את הילדים שלך כל החיים, לא את הנוף קצת. רבותיי, אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא עושה לנו, תאמינו לי. אנחנו לא יכולים לדעת שום דבר. למה אומר שלמה המלך, טוב אחרית דבר מראשיתו. טוב האחרית של הדבר, הסוף, מהראשית שלו. ישבתי עם איזה מישהו, בחור, עשיר מאוד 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 מאוד. תקשיבו איזה גודל של השירות יש לו. הוא אומר שהוא היה צעיר, הוא אומר, היה לעוד אחד בארץ רכב כמו שלי. כמו שלי, כמו של אבא שלי שהוא קנה לי. אחד שהשם משפחה שלו הוא נגמר בוויץ', היה להם בנטלי. היה לו בנטלי, הוא אומר לי, הוא אומר, לאבא שלי ולא היה, רק לו ולא היה את הבנטלי הזאת. הוא אומר, הבנטלי לא הגיע לנו מהחברה, הגיע לנו עם גרר מהחברה לבית. תקשיבו טוב, רכב של 580 אלף שקל. תקשיבו טוב, איך שהרכב יורד? אני אומר לאבא שלי, תביא את המפתח, בואו נעשה סיבוב. אמר לו, לא. סבתא אמרה, כל דבר שאנחנו קונים, מתי פותחים אותו? מחר, לא היום. למה? מהר זה מהשטן. אנשים לא שומעים תורה ומצוות. החיפזון, הוא אומר לו, זה מהשטן. אל תעשה את זה. אמר לו, אבל אבא, וזה רכב חדש, בנטלי, בוא, 580 אלף. אתם יודעים, לפני 14-15 שנה זה כמו איזה 5 מיליון. זה הרבה כסף. אמר לו, אבא, בוא נעלה לרכב. אמר לו, לא, סבתא אמרה, שתמיד היא לימדה אותי, אתה קונה משהו חדש, חכה למחרת. אומר, הרב, לא יכולתי להתאפק. בלילה, באתי לצאת מהבית, ראיתי הביאו לנו את הבנטלי עם איזה קופסה כזאת יפה של המפתחות, באתי לקחת את המפתחות, האוטו לא מניע. אבא שלי מסתכל עליי מהחלון, עושה לי, אמרתי לו, הוא עושה לי ככה. אני אומר, אמרתי לך, לא לקחת את האוטו. אומר לי, הרב, למחרת בבוקר, 8 בבוקר, מתקשרים אלינו מהחברה. אל תניעו את האוטו! אל תניעו את האוטו! מה קרה? שמו לכם דלק לא נכון. אל תניעו את האוטו. אם היה מניע האוטו, אני נכנס הסולר למנוע של הבנזין, הלך האוטו. ואין ביטוח ואין כלום והכל הלך. ואתה חשבת, ועכשיו זה נזק, כי אין ביטוח, כי אתה אין עד את האוטו.
זה כבר אתה, אולי אתה שמת את הסולר? אמר, לא, אבא שלי אמר לי, עוד יום מה זה? 50 קילומטר הראשונים, החברה שמה לך דלק באוטו. איזה דלק שמו? בא איזה מישהו חדש, שם דלק סולר במקום דלק בנזין. כמעט הלך האוטו, 580 אלף. תמתין. חכה. בסוף, אתה לא תאמין כמה שזה יהיה לטובתך. חכה, תחיה באמונה. תמתין בביטחון שלך, בשם. האמונה זה הנצרך הכי חשוב בעולם. אומרת הגמרא במסכת יומא, במקומך יושיבוך, בשמך יקראו לך, ואת שלך ייתנו לך. חכה. ראיתם מה קרה בפרשה של השבוע, בפרשת קורח? מה, לא יכול להיות, זה התפקיד שלי, זה אני המנהיג, אני זה, לא יכול להיות, מי זה משה, מי זה זה? בום, נפל באדמה. למה? אתה לא מאמין בהשם. נפגע לו פגם האמונה לקורח. נפגע באמונה. מה, אבל הרב, למה הוא קיבל את התפקיד במקומי? אתה יודע כמה עבדתי על התפקיד הזה, להיות מנהל? אתה יודע כמה זמן אני רצתי לה... מה, איזה, למי... למי לא התחנפתי שאני אקבל את התפקיד הזה? למי לא? בסוף פלוני קיבל. צדיק שלי, במקומך יושיבוך, בשמך יקראו לך. אל תדאג, ואת שלך ייתנו לך. תחיה באמונה. תחיה, תחכה, תחכה באמונה. לא בחיפזון, הכל צריך להיות באמונה. קהל קדוש, לסיום השיעור הזה, אני התלבטתי כי אני חושב שסיפרתי את זה כבר בבית הקדוש הזה פה, את הסיפור הזה. זה סיפור אישי שלי. זה סיפור שאני לוקח אותו איתי לכל החיים, ואני חושב שזה הזמן אולי כן לבוא ולספר את זה פה בעקבות המקרה הלא פשוט של המשפחה, של מה שהיא עוברת פה עכשיו. ואני רוצה שתיקחו את זה איתכם לכל החיים. אני רוצה להגיד לכם משהו. אחד החלומות שאי פעם היו לי, מאז שאני ילד גם, זה שיהיה לי בן. הבאנו בת לעולם, משתבח שם הולד, ואני רציתי שגם יהיה לי בן. ואני אמרתי לאבא שבשמיים, אבא תקשיב, אני רוצה שיהיה לי בן, אני אעשה אירוע בהפרדה, אף על פי שהמשפחה שלי לא שומרת תורה ומצוות. אני אקרא לו על שם, הבן איש חי, יוסף חיים, ושהוא יגדל, אני אלמד אותו תורה. אבא, תעשי לי חסד. אבותיי, לא עבר הרבה זמן ואשתי התעברה. באמת. אני אספר לכם את זה ממש בקצרה. עבר כמה חודשים, עשינו בדיקה, ברוך השם בן, מה שביקשנו. עובר עוד כמה חודשים, עושים סקירות, כל מה שצריך. בחודש השמיני, בסקירה האחרונה, מגלים שיש לו חדרים במוח אסימטריים. חדר אחד גדול, חדר אחד קטן. טוב, יש בעיה. לאן הולכים לעצה טובה? לרב. הלכתי לרב שלי, לא הרב וזה. אמרו ככה וככה, רוצים שיהיה ככה וככה. אמרו טוב. מה אני יכול לעשות? אמר לי, אתה כלום. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אמר לי, לא, אתה כלום. אשתי מה? אמר לי, תראה. איפה אשתך? היא פה? כן, תקרא לה. הוא מכיר אותה לפני שאני מכיר אותו. היא הכירה לי אותו. תקרא לה. מה, תראי, ימית, כבר הרבה שנים, את כבר בתשובה, את מתחזקת. יש לילד בעיה בראש, נכון? כן. תשימי כיסוי ראש. תארי לקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, שאת מקבלת על עצמך משהו לכבודו. לא הרב, אני לא יכולה, יש לי שיער ארוך וזה, אני רוצה ואני לא יכולה, ובוכה וצועקת. אמר לה הרב, מה אמרתי לך, תעשי. הלכנו אחרי חודשיים, אחרי זה חודש ומשהו, אני חושב זה, אני כבר לא זוכר. הלכנו אחרי זה שבועיים אולי, לעוד סקירה. וואלה, הסתדר לבד. נהיה סימטרי. כמובן, השם סידר, אני אומר זה סידר לבד, זה השם סידר הכל. טוב. מגיע עת הלידה. מתי הבן שלי נולד? בערב תשעה באב. יום שהוא לא כזה שתבח שמולד.
הוא נולד כולו בצבע לבן, נחנק. אתה שואל את הרופא מה יש לו, מה הוא אומר לך? אני לא יודע. כשרופא אומר לך אני לא יודע, כבר מבין ש... אתה לא יודע כבר מה לעשות שהוא אומר לך אני לא יודע, מה זה אני לא יודע? רופא אומר לך אני לא יודע, אתה פה כל יום יש איזה 50 לידות, אתה לא יודע מה הולך פה, לא? בדיקות דם, הוא לפני קריסת מערכות, יש לו סיטואציה 83, כל הבדיקות האפשריות. ביום תשעה באב, מבשרים לנו שיש לו חיידק אלים בדם. חיידק טורף. מה עושים? למי מתקשרים? הוא מתקשר לרב, נשאל מה עושים עכשיו. הוא אמר לאשתי בטלפון, תראי, מזל טוב, אני לא יכול להגיד לך, כי היום זה תשעה באב. אבל אני אומר לך, תשימי כיסוי ראש, נלך לעשות ברית. אמרתי לה, תראי, הכיסוי ראש פה בתיק, הבאנו אותו איתנו, מה את אומרת, אולי תשימי? וואלה, שמה. הולכת מישהי במחלקה, אף אחד לא מכיר אותה, מה, מאיזה חדר את? אני מחדר 5, אבל אין לנו מישהי שם עם כיסוי ראש, אין דתייה שם. נכון, עכשיו שמתי. אנחנו נמצאים ביום ראשון כבר. המנהל של התינוקייה, הוא קורא לי, אומר לי, תקשיב, אני לא יודע מה קרה פה, אבל המלחים שלו בדם התאזנו. אמרתי לו, מה זה אומר דוקטור? אמר לי, תקשיב, מתחיל להיות שיפור לאט לאט. דוקטור חילוני, לא דתי, מה אומר לי? תראה, האח שלי אמר לי שהיום זה יום קדוש. אתם תתפללו, אנחנו נעשה את שלנו. מה יכול להיות? תקשיבו טוב. היינו 21 יום בבית חולים עם הילד שלי. לא הפסקנו להתפלל. עד היום שאני מביא אותו לביקורות בבית חולים, אומרים לי, אתה בטוח שזה ילד הזה שעבר את זה? אמרתי לו, אני יודע איך אני עברתי את זה. אני עברתי את זה באמונה. אני עברתי את זה בביטחון, שהיה לי מאוד קשה. לראות את הילד שלך עם 4 אינפוזיות, 2 רגליים, 2 ידיים, עם הנשמה, שכל רגע אומרים לך, המצב שלו קשה, תתכונן לגרוע מכל, כל רגע דוקטור אחר בא אליו לבדוק אותו, אתה כבר לא יודע כבר מה לעשות. אבל אתה בוטח בהשם ובאמונה. אתה נאחז באמונה. אתה לא סתם הולך כמו שאתה הולך. אתה לא סתם יהודי. כי יהודי בעולם הזה עובר קשיים. אבל תעבור אותם באמונה. אני אומר להרבה אנשים, בימים של החושך האלה עכשיו תקבל על עצמך משהו. לא בשביל מישהו, בשבילך. ושאתה תעבור את העולם הזה בטוב. תפילה, שבת, צניעות, קבל על עצמך. וכל שכן, שכל אחד פה, אני הראשון בלי נדר, לקבל לרפואת אנה אביה בת טינה מרים, שיהיה לה לרפואה שלמה השיעור הזה, ולבריאות איתנה, ושנשמע בעזרת השם תמיד ניסים גלויים. וכמו שבעזרת השם, אני מקווה שהתחזקתם מהשיעור הזה, כי אני התחזקתי ממנו מאוד. אני רוצה שכל אחד ייקח מהשיעור הזה את המיטב, את הדברים הגדולים של החיים, שאין יהודי ויהודייה בעולם הזה שלא יעברו איזה משהו. ועם כל הגדולים שלנו בעולם, מי אברהם אבינו שזרקו אותו לאש? מי יעקב אבינו שעבר תלאות? צרת שמעון, צרת יוסף, צרת דינה, הכל צרות אצלו. דוד המלך שסבל, איך הם עברו את הכל? הם עברו את הכל באמונה. הם עברו את הכל עם אבא שבשמיים. כי אי אפשר לעבוד ולעבור את העולם הזה בלי הקדוש ברוך הוא. קהל הקדוש, אני מודה לכם מאוד ששמעתם אותי. ובאמת באמת שאני מקווה שהתחזקנו פה. אולי השיעור הזה היה קצת שונה מכל השיעורים שלי בדרך כלל. אבל אני רוצה שמהשיעור הזה אנחנו ניקח רק דברים טובים. ושנתחזק בהם. ושנקבל על עצמנו להשתנות. אם לא למענה, למען השם יתברך. למעננו. שיהיה לנו חיים שנוכל לעבור אותם שקטים ובטוחים הרבה יותר. כי לאף אחד אין פה תעודת ביטוח. אבל יש לנו את התורה הזאת, שהתורה הזאת מלמד אותנו איך לחיות, מה לעשות, איך ללכת בביטחון, באמונה, באבא שבשמיים.
קהל הקדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. מי ייתן ואנחנו תמיד אנחנו ניפגש בבשורות טובות, ישועות ונחמות. שהשם יתברך בעזרת השם יעשה פלאים וניסים גלויים וישלח רפואה שלמה לאנה אביה בתינה מרים. הקדוש ברוך הוא יקימה ממיטת חוליה בעזרת השם. בזכות כל הזיכוי הרבים ובזכות כל מי שבא לפה היום. ושהשם יתברך תמיד יזכה אותנו לעשות שיעורי תורה בבית הקדוש הזה. ושהשם יתברך ישלח ברכה והצלחה לכל המארגנים בעזרת השם, ולכל מי שעזר ותמך ועזר בשביל השיעור הזה, ושבעזרת השם השיעור הזה יהיה מגן וצינה על כל עם ישראל בעזרת השם, בכל מושבותיהם, על כל החיילים וכל כוחות הביטחון ביבשה ובאוויר ובים, שבעזרת השם השם יתברך יחזיר את כל החטופים בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה, אם זה לבית, אם זה לכל אירוע, בין פה, בין בבית, אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. נהנה, תודה רבה לכם, תודה רבה לכולם, לירון, תודה רבה לכם, תודה רבה לכל מי שאירח אותנו, כל מי שעזר בכל הדברים, שאנחנו תמיד, אנחנו ניפגש בבשורות טובות, ישועות וכל הנחמות בעזר השם, ותודה רבה למי שתרם גם את הצילום ואת העריכה שיש לנו פה היום, שכל הצילום והעריכה שיהיה לעילו נשמת האימא מונירה בת רזלה זכרונה לברכה ואחות יוכבד בת מונירה זכרונה לברכה, רוח השם תניחם בגן עדן. תודה רבה לכם, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא השפיע עלינו קדושה, שפע, פרנסה טובה, ישועות, בריאות, הצלחה בכל מכל כל, אמן ואמן. רבי חנן בן קשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. גדל ויתקדש שם רבה. אמן.